להפר אותה. ערב טוב. אם חותמים ערבות למישהו על משכנתא והוא לא משלם, צריך לשלם? אנחנו חתמנו מאות אלפי ערבויות על כל יהודי ויהודי שהוא ישמור תורה ומצוות, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו חיים מקופה משותפת. כולנו מכניסים לאותה קופה, כולנו מוציאים מאותה קופה. כל העבירות שנעשות בעם ישראל, זה הולך על חשבון כולם. כולם משלמים את המחיר. זה מחלות, פטירות, אסונות, שהשם ירחם. מצד שני, כל המצוות שאנחנו עושים, זה הולך גם בשביל כל עם ישראל. אז מה שאנחנו נרבה יותר במצוות ומעשים טובים, אנחנו עושים שמירה על עם ישראל. השמירה האמיתית על עם ישראל זה עמל התורה. אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה ונתתי שלום בארץ. המצב שאנחנו נמצאים הוא בכלל לא פשוט. אף פעם לא חשבו כמה החרדים מועילים לכל הציבור. משום שאם יהיו פה רוב ערבים וגויים, הם ייקחו את השלטון והם יעשו מה שהם רוצים. הם גם יכולים להפוך אותו לדיקטטורי וצ'יק צ'אק. למעשה, זוהי ההכנה. באיזשהו מקום זוהי ההכנה. הנוצרים רוצים להשתלט עלינו. לפני שנים, כשראו שיש הרבה בעלי תשובה, וגם ראו אנחנו מביאים הרבה ילדים, הילדים כבר נהיים בני 18, 19, 20, אז צריכים לעשות איזון. הביאו לפה מיליון רוסים גויים, מיליון עובדים זרים בשביל לעשות איזון. היום הם הציבור שהם למעשה רוצים לעשות פה ממשלה שמאלנית, שזה יהיה רוסיה. ברגע שאנחנו הבאנו ילדים ואנחנו עשינו דברים, אנחנו צריכים לדעת שאין לנו שיעור רק התורה הזאת. מה שאנחנו היום צריכים לעשות, אנחנו צריכים להרבות במצוות. אין לנו מלחמה אחרת. הקדוש ברוך הוא הראה לנו שהוא פשוט צריך, מה שהוא רוצה הוא עושה. בשעתו כמעט כל הממשלות נפלו על שבת. כשהיו צריכים לעשות בחירות חדשות, זה היה בגלל שבת, ואז החרדים היו לשון מאזניים. ברק לא נפל על שבת. הוא העביר משכנים בשבת, משכן גדול משני משכנים קטנים, משום שאי אפשר להעביר אותם ביום חול. בסוף, הביזיונות שלו היו שהמשכנים התקלקלו, ואז הביאו אותם בשקט ביום חול. הביאו אותם בשקט ביום חול את המשכנים האלה. אבל תמיד היה לנו נטפל למה הוא לא נפל על שבת. אם כל הממשלות נפלו על שבת, למה הוא לא נפל על שבת? הדבר התגלה קצת יותר מאוחר. כשהוא עשה את הסכם אוסלו, היה לו 100 הצעות אי אמון, וזה לא היה נעים לו. אז אמר שהוא הולך לעשות משאל עם, הוא רוצה את הגיבוי של העם. אחר כך הגליציאן הרזה הלך והפך את זה לבחירות מחודשות לראשות הממשלה. במה הוא בטח? שהוא יפנק את הערבים, אז הערבים יבחרו בשבילו, ואז הוא יהיה עוד הפעם ראש ממשלה. שבועיים לפני הבחירות הוא שלח 500 מיליון דולר לפלסטינים. אני עוד זוכר את המודעות, נותנים נשק לערבים, אבל עד אז עוד צעקו. וזה היה התקווה שלו, שברגע שהוא יהיה עוד הפעם ראש ממשלה, אף אחד אפילו לא יצייץ מולו. העם בחר בו פעם שנייה, אבל זה הרי אחיזת עיניים, זה לא העם, זה ערבים.
מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? יום לפני הבחירות המופתי המוסלמי אומר שלפי ההלכה המוסלמית אסור למוסלמי לבחור בראש ממשלה יהודי. ואז הוא נפל. זאת אומרת, זה שהוא לא נפל על השבת משום שהשם חיכה לו. כשהוא היה בטוח שהוא הולך להיות ראש ממשלה, אז הוא הוציא את השפנים מהכיס. הוא הולך לעשות תחבורה ציבורית בשבת בירושלים, ויוכלו להתחתן כהנים עם גרושות, ויוכלו בזה, ופה יהיה. הוא הוציא את היהודי מהתעודת זהות, היה כתוב בלאום יהודי, הוא מחק את זה, והוא גילה את מה שהוא רוצה, ושם הקדוש ברוך הוא הראה לו מי הוא. למה היום אנחנו לא רואים את הניסים האלה? מה קרה שהיום אנחנו לא רואים את הניסים האלה? מה קורה לנו? מה? משיח עומד לבוא. השאלה, אתה אומר המשיח עומד, מה עם הלבוא? שאם שהוא כבר יבוא. אבל במציאות אנחנו לא יודעים. זה פעם שנייה. לפי איך שנראה היום, יצטרכו ללכת לבחירות פעם שלישית. אה? הדברים הם לא פשוטים. מה אנחנו יכולים לעשות? דבר ראשון, אחדות גדולה. כשיש מצב צבאי קשה, קמה ממשלת אחדות. כשיש מצב רוחני קשה, צריכים לעשות אחדות. אף אחד לא לקבל לשון הרע על אף אחד. כולם להרבות בתורה ומצוות, זה שעת מלחמה. מה שעכשיו מחכה לנו, שיכול להיות פה ממלחמת השמד. זה לא רחוק הדברים. וזה כתוב בספרים שתשע חודשים לפני הגאולה, הרומאים עשיו ישלוט. יכול להיות שזה התחלה של זה, אבל יש לנו על זה עיצה. כל הדברים שנאמרו על לפני המשיח זה רק אם זה יהיה, איך קראנו בהפטרה, אני השם בעיתה אחישנה. או בעיתה או אחישנה. במקום אחד כתוב שהמשיח יבוא באבים, בעננים, היום זה נקרא באווירון. או אני ורוכב על החמור. שואלת הגמרא, איך יכול להיות? פה כתוב כך, פה כתוב כך. אומרת הגמרא, כאן בעיתה, כאן אחישנה. בעיתה זה אני ורוכב על החמור, אחישנה זה שהוא יבוא באבים. המשיח שיהיה לנו על ידי אחישנה, זה משיח מסוג אחר. אבל יש חידוש גדול. החפץ חיים אומר שהמשיח, החפץ חיים אומר, נו, מה מעניין אתכם? בוא נשמע. שאם נעשה אחישנה, אז כל הצרות האלה לא יהיו. יש צרות נוראות שיצטרכו להתחבות במנהרות, ואי, זה אל תשאלו מה שכתוב בספר אלימה מהרמק, נורא והיום מה שיהיה לפני המשיח. אבל אם נעשה אחישנה, אז כל הצרות האלה לא יהיו. מאיפה הוא מביא את הראיה? אנחנו צריכים להאמין שהמשיח מגיע היום. איך אנחנו יכולים להאמין שהוא מגיע היום? הרי אליהו הנביא עוד לא בא לבשר. צריך לבוא כמה ימים קודם. אז התשובה שלו, שבמשיח של אחישנה אין שלושה ימים קודם, אין אליהו, פתאום יבוא להיכלו. אז אם אנחנו, כן, אם אנחנו נעשה תשובה, כל אחד אצל עצמו שיחשוב, בפרט הזמן הזה, לפני ראש השנה, זה מאוד מאוד המסוגל, בפרט שאומרים סליחות והכל, מסוגל להתעורר, לחשוב איפה אני, מה אני יכול לעשות. על כל צעד ושעל. דבר ראשון, אם יש לנו קפידה על איזה אנשים מסוימים, למחוק את הקפידה. אין קפידה. למחול עם כל הלב. כך כתוב בספר החינוך על המצווה של לא תשנא את אחיך בלבביך, הוא אומר כך, אם מישהו עשה לך דברים ואתה רוצה להגיב,
בלי שזה יהיה מלבין פני חברו ברבים, תגיב, אין שום בעיה. אתה יכול להגיב. אתה לא חייב להיות שפוט של אף אחד. אבל אם אתה יודע שזה בן אדם שעושה חגיגות, שרק נוגעים בו, אז הוא משתולל ועושה כל מיני דברים, לכן לא משתלם לך להגיב לו. אז מה כן? אתה משאיר את זה בלב. זה אסור. אם אתה לא יכול להגיב לו, אז אתה צריך למחוק, למחוק את מה שעשה, למחוק פשוטו כמשמעו. לא היה ולא נמרא, הוא לא עשה כלום, לא לכעוס. והוא אומר למה? משום שאם אתה תשאיר בלב, יחרב איש באחיו. ילשין אותו למס הכנסה, ילשין אותו פה, ילשין אותו בעירייה. הוא לא ישתוק לו, השנאה נשארת. שנאה שנשארת זה דבר נורא. דתן ואבירם, הם היו שני עברים ניצים, זה היה דתן ואבירם, ומשה רבינו אומר להם, הרשע, למה אתה כרעך? הם לא שכחו לו את זה. והם היו אלה שהסיתו, לפי האורחיים הקדוש, הם היו כל הגורמים לסיפור של קורח. שני אנשים האלה. למה הם הצליחו לעבור את שלושת ימי האפלה? אז יש כאלה אומרים שהם, שהיו מהשוטרים, הם חטפו מכות בשביל יהודים. יש כאלה שאומרים שזהו. אבל יכול להיות שהרי פרשת קורח זה פרשה שלמה בתורה. השם רצה ללמד אותנו מה זה מחלוקת, שיכול להיות שבגלל שתי אנשים יעשו 250 רבנים, וכל מה שקרה בשביל שתי אנשים ומה היה, הוא פגע בהם. הוא פגע בהם. מה שמדהים אותי יותר, שכשמשה רבינו צריך לעזוב את מדיין וללכת למצרים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. מי זה? דתן ואבירם. דתן ואבירם כל הזמן חיפשו את משה. ולמה? למה שהוא פגע בהם. אני הוספתי עוד הרגש בנושאים. בנות ישראל היו צנועות שבצנועות. אחת, היא לא עשתה מעשים, השם ירחם, אבל היא פשוט הייתה יותר פתוחה. היא הייתה פתוחה. המצרי בא לקחת את בעלה לעבודה, היא אמרה לו שלום. זה הכל. לכן קוראים לה שלומית בדברי, שהייתה אומרת שלום. היא הייתה אדיבה, היא הייתה אומרת שלום. זאת אומרת שכל נשות ישראל לא נתנו שום תשומת לב למצרים שבאו לקחת את הבעל עם צו 8. שום דבר לא, לא היה שום קשר. הם התחברו, לא רצו שיראו אותם. מאיפה שרה עיני באוהל? אחת שאמרה שלום, אז היא נכשלה בשוגג. האור החיים אומר שבכלל זה לא היה אבון שלה. היה שוגג מלא. על השוגג הזה, מזה יצא המצרי המגדף, בן איש מצרי, משום שאת המצרי הזה משה רבינו הרג, והבעל היה, אני לא יודע אם דתן או אבירם, או אחד משניהם היה הבעל, ועל זה הוא ראה את המצרי עם האיש עברי ניצים, ועל זה הוא הרג את המצרי, ואחר כך דתן ואבירם, הם רבו, ועל זה שהוא פגע בהם, הם לא שכחו לו את זה. ביידיש אומרים שסתירה עוברת, אבל מילה נשארת. אם אתה פוגע במישהו, זה נשאר. לכן זה נוגע לנו הלכה למעשה, למחול לכולם. לכן כתוב, לא תשנא את אחיך בלבביך, אל תשאיר בלב כלום. כלום, לא להשאיר על אף אחד כלום. יש עוד בעיה, כשיש למישהו קפידה ולא מוכל, שניהם צריכים להתגלגל עוד הפעם. אבל כששניהם מתגלגלים עוד הפעם, אז זה מושך את הגלות, משום שאין בן דוד בא עד שיכלו נשמות שבגוף. אז אם צריכים עוד לתקן, להתגלגל, אז עוד לא גמרו את העבודה. הקדוש ברוך הוא בשואה, הוא ראה שקלקלו כל כך הרבה יהודים,
ב-18 מיליון יהודים, 9 מיליון כבר לא שמרו מצוות, אז הוא עושה איך שמקצרים את הדרך, לקח 6 מיליון על קידוש השם, אז אלה כבר לא צריכים להתגלגל, הם גמרו. משום שהיה לנו סך הכל 300 שנה עד האלף השביעי, מתי כל אלה ייוולדו ועוד הפעם בגלגולים? הוא עשה את זה בקיצור, הם לא הפסידו כלום, הם מתו על קידוש השם ויש להם נצח. אבל אנחנו אחרי כן באו ראשי ישראל, הביאו את כל המאמינים, בני מאמינים מארצות המזרח לכאן, וכאן ניסו לחלן אותם בכל הכוחות, היה להם תוכנית חילון. ברוך השם שעברנו גם אותם, והיום להן הרע בפרשה שלנו אנחנו מוצאים, או לא, זה בפרשת ויילך. היו גם מצאו רבות רעות, בענתה השירה הזאת לעד בבני ישראל, כי לא תשכח מפי זרו. אני זוכר איך שארץ ישראל, לא מדבר על השואה, כשארץ ישראל הייתה נראית בתשח, תשט, כמה ישיבות היו פה בכלל? בקושי משהו. תל אביב גדולה, היו שם הרבה הרבה יהודים. כשפעם המוניות התחילו לנסוע בשבת, רק בדרום, בכיכר המושבות, איפה שאנחנו גרנו, היה באופן ספונטני הפגנה של 5,000 איש. הם לא נסעו בשבת, סימן שהם גרו שם. ואף על פי כן הייתה ישיבה קטנה אחת בדרום, ישיבה ליטאית וישיבה חסידית, שפת אמת, היכל התלמוד ושפת אמת. ישיבה גדולה היה רק בית יוסף, זה היה ברדיצ'בסקי על יד הבימה. זה היה כל מיני, היה עוד ישיבת ויז'נית של 20 בחורים שבאו מהשואה. תראו מה קורה היום. כשהקדוש ברופי הבטיח באותו פסוק שכתוב וענתה השירה הזאת לעד בבני ישראל, באותו פסוק, כי לא תשכח מפי זרו. אין לנו מושג כמה תורה יש היום בארץ ישראל, זה לא יאומן. ואף על פי כן, כל הזמן עוד מנסים, אילולי התורה הזאת כבר לא הייתה פה מדינה מזמן. לא היה פה אבן על אבן. אבל התורה שלומדים פה היא מגינה והיא מצילה. וזהו, למעשה, היה לי כל הזמן עושים מי שברך לחיילי צה"ל, בפרט אצל הספרדים, מקפידים על זה כמו על כל נדרי לעשות לפני הוצאת ספר תורה מי שברך לחיילי צה"ל. מי באמת מגן עלינו? חיילי צה"ל או בחורי הישיבות? גם וגם? חמודי, אני לא אומר מהבטן, אני אומר מהתורה. ואני אגיד לך מה כתוב בתורה. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך בתנאי, והיה מחניך קדוש. בתנאי ולא יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. לפי התורה זה לא עניין של, של כמות. אצל גדעון, הוא הראה לנו, הוא אמר כל מדיין כאיש אחד, היו מיליונים. והיה 32,000 איש, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תלך איתם, אני אעשה להם את הישועות והם יגידו ידי הושיע לי. תסתכלו בשופטים פרק ו'. חזרו הביתה 22,000, נשארו 10,000, עדיין רב העם מדי. עדיין הם יגידו ידי הושיע לי. נשארו 300, וב-300 ניצחו מיליונים. אבל כשכתוב במפורש מי האיש הירא ורך הלבב מעבירות שבידו, משום שהוא לא ראוי להיות חייל, אז נמצא שאם לא היו באמת העולם התורה, אם לא היינו ערבים זה בזה, אם עולם התורה לא היה קיים, לא היה שם פה כלום. דרך אגב, בן גוריון ידע את זה. וגם כל הרמטכ"לים מאז בן גוריון ידעו את הסוד שאם לא יהיו פה לומדי תורה, לא יהיה פה כלום. הם ידעו את זה, יש לנו הוכחות שהם ידעו את זה. זה התורה! התעמולה? משהו אחר. אז האמת היא שאנחנו כן עושים משברך, לא רק בהוצאת ספר תורה. אנחנו כל פעם שאנחנו אומרים על ישראל, מרבנן ועל תלמידי יון, ועל תלמידי תלמידי יון,
ועל כל מנדסקים בו ראיתה בהתרה קדישה דן ודמחול אתר ואתר, יאילהון ולכון שלמה רבה אחינה וחיסדה ורחמה וחד. שים להם כל הזמן מי שברך, ומגיע להם מי שברך. אבל מה יהיה עם השאר? אנחנו ערבים. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו? למה הוא לקח מאיתנו כזו ערבות? למה הוא הכניס אותנו בכזו חבילה שנשלם אחד בשביל השני? שאלה מובנת? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא שמעתי רבי מאיר, מה אמרת? בטח בני אברהם, יצחק ויעקב, אבל הם מאמרים ולוקחים סמים ואני לא יודע מה. אבל בטח שהם הבנים שלו, מה השאלה? איך? תרום, אתה צריך להיות האדמור מברדיצ'וב, סניגורן של ישראל. האמת היא שיהודי, גם אלה שנמצאים, אין לנו מושג מה זה יהודי. אני זוכר שסיפרו אז, זה מודפס, במלחמת לבנון, במלחמה שהייתה שם, אז היו החיילים עוברים דרך מירון, היה שם יהודי צדיק, שהוא נתן לחיילים ברכה שיחזרו בשלום. אז לפני שיצאו לקרב, אז היו עוברים דרך מירון ומקבלים ברכה מאותו יהודי. היו שם שניים, הם לא יודע אם מסורתיים או שומרי מצוות, אבל המפקד אמר על עצמו שהוא אתאיסט מושבע. הוא לא מאמין בכלום, הלכתם לבקש ברכה מהרב, והרב הזה, אני לא מאמין בשום דבר. כך הוא אומר לחברים שלו, אתה זוכר את הסיפור הזה? לא מאמין בשום דבר, מסכן. חוליה של שלושה. הם ראו את הערבים, אז המפקד אומר, לחכות קצת עד שהם ייכנסו קצת בעומק ואז נחסל אותם. הפקודה הזו עלתה לו ביוקר, הם גילו אותם, תקעו צרור במפקד, מקלו. והמפקד גסס, והם היו צריכים לקחת את הפיקוד לבד, השניים. אז השניים האלה חיסלו את כל החוליה, אבל המפקד שלהם גוסס. הם ראו שהוא מחרחר והוא רוצה להגיד משהו, שמו את האוזן, מה הוא רוצה להגיד? הוא אמר, מי יכול להגיד איתי וידוי של עולם? לפני רגע אמרת שאתה כופר ואתה אתאיסט. וכשראית, זה יהודי, זה יהודי. זאת המציאות של יהודי. אנחנו, אין לנו מושג מה זה יהודי. הוא יכול להיות גיבור כל זמן שהוא לא נמצא בעצרה. כשהוא נמצא בעצרה, הוא פונה אל בורא עולם, הוא יודע את הכתובת. יש המון המון סיפורים כאלה שהיו לראות. לכאורה מלחמת יום הכיפורים, הם קראו לה מחדל. ודווקא ממלחמת יום הכיפורים התחילו לחזור בתשובה. משום שהחיילים כן ראו את בורא עולם בעיניים. הם ראו את הסכנה והם ראו איך שהם ניצלו. זה גרם תפשין למדלת, אחרי מלחמת יום הכיפורים התחילה תנועת התשובה. בתפשין למדווה כבר היה הסמינר הראשון. אבל במציאות, יהודים זה יהודים, יהודים אין חוכמות. אבל הסיבה שהקדוש ברוך הוא שם אותנו הריבים, מעניין, האורח חיים אומר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. מה זה ניצבים? מינוי. הקדוש ברוך הוא מינה אותנו כל יהודי על כל יהודי. כשאתה רואה יהודי עובר על המצוות, אתה צריך להעיר לו, צריך להגיד לו. אבל השאלה איך אומרים? באיזה צורה שאומרים?
הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אל תתנסה. אם אני אומר, סימן שאני בסדר ואתה לא. בלי אהבת ישראל לא יקבלו ממך. עם אהבת ישראל, מה שתגיד יקבלו ממך. אני אומר לכם את זה מניסיון. אני ראיתי את זה, לא שייך כשאתה באמת אוהב יהודים. ואתה אומר לו מהלב בשביל לעשות לו טובה, אף אחד לא כועס. אף יהודי לא כועס כשאומרים לו מהלב. גם לילדים צריכים להוכיח אותם מהלב. לכולם, אם אנחנו נפתח את אהב הסיסרויין בלב שלנו, ונתייחס על כל יהודי כך, סביר להניח שזה יהיה אחד מהדברים שיעשה את האחישנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות שהילדים שלו הם ביחד. אומר האור החיים הקדוש, למה הוא הפיל עלינו כזה תיק של כאלה ערבויות? אז הוא אומר, לעברך בבריאית, אתה יודע למה הוא עשה לך את זה? למה נקים אותך היום לא לעם? הוא אומר, אולי אני אגיד לכם את הלשון שלו. למה נקים אותך פירוש טעם שאני מבקש להרבות בעונשים ובעלות? הוא מבטיח עונשים, הוא מבטיח כללות. הוא למה נקים אותך לא לעם ולא תכפרו בו. כי תפחדו מעוצם העלות אשר תתחייבו שתכפרו באלוקותו, בזה תתקיימו לעם השם. פשוט הוא רצה לתת לנו שריון, הוא רצה לתת לנו נוגדנים לכל הכפירה, שנדע שהעונש מגיע. לכן על ידי זה שנשבענו והעביר אותנו בשבועת העלה ובברית, אז הוא עשה שאנחנו נהיה ערניים לא לעשות שטויות. עכשיו הוא אומר עוד טעם. עוד ירצה לתת טעם לברית הערבות, שלא יאמר אדם, למה יעשה השם כה לעבדיו, להכביד אולם, לחייבם במעשה הזולת? למה, מה הוא רוצה להם? הוא חטא, למה אני צריך לשלם? למה עשה להם כזה דבר, להכביד אולם, לחייבם במעשה הזולת? לזה אמר, כי אלוקים חשבה לטובה, למען הקים אותך היום, לא לעם. פירוש שזולת זה יהיו ישראל חוזרים לאחוריהם, היום יפשע אחד בקלה, ולמחר בחמורה, והיו נשמתים מעדת הקדושה מעט מעט, עד שיפשע ישראל מיות עם השם. אנחנו ראינו את זה, השכלה ב-200 שנה, כל מה שהיא חידשה, פעם לפני ההשכלה, מי שרצה לעשות מעבירות בפרסיה, הוא היה חייב להתנצר. הוא לא יכל ללכת עם סיגריה בשבת ברחוב, בלי שיקרו אותו לגזרים. הוא לא יכל לעשות עריות בלי שיקרו אותו לגזרים. אז מי שרצה לעשות את השטויות, הוא הלך והתנצר. שם אתה לא יכול לעשות לו כלום. אבל בתור יהודי, אבל ככה שאפשר לחלל שבת ולהיות יהודי, זה לא היה. אז זה מה שאומר. קודם אחד, אפשר בנטילת ידיים, זה וזה, עד שלא יהיה עם, העם יתפרק. לעברך בברית, למה? אני חייבתי אתכם בערבות למען הקים אותך היום לעם שתהיו עם, שתשמרו, וזה באמת פלא ואפלה. כשהיה המניציפציה, זה השוויון, זה גרם ליהודים להתפרק. כל זמן שהם היו בתוך הגטו ועשו להם כל מיני בעיות והצרו את צעדיהם, הם חיו כעם, גם היום. למעשה הציבור החרדי יש לו מה שלחילוני אין. למי שייך עזרה למרפא? חסיד בלז עם גרביים שחורות, והוא עוזר לכולם, לחרדים ולחילונים בשווה. מי הקים את עזר מציון? חנניה צ'ולה. אותו דבר, איזה דברים עזר מציון עושה, אין לכם מושג. כמה עוזרים לאנשים. בכל התחומים, כל מה שהממשלה הייתה צריכה לעשות, הממשלה מוציאה את הכסף על התיאטרון, על בתי הסוהר. הסיר עולה לממשלה 1,000 ש"ח ליום. ילד שצורך סמים,
עולה לרווחה 20,000 ש"ח ברטורנו לחודש עד גיל 18. אז התיאטרון, הכדורגל, הבתי סוהר, הסמים וההתאבדויות. ב-2010, ב-2013, הם אמרו ש10,000 איש ניסו להתאבד, 500 הצליחו, 9,500 מטפלים, והטיפול הזה עולה למדינה 2.5 מיליארד ש"ח לשנה. אז הכסף שלהם הולך על זה, והכסף שלנו הולך על עזרה הדדית. העזרה הדדית שיש לנו ועוזרים לחילונים כמו לחרדים. לא עושים שום אפליות, זה לא שייך רק לנו. נמצא שהכסף הזה שמגיע לעזר מציון, לעזרה למרפא, לזקה, להצולה, הם עושים הבדל בין חרדי לחילוני? שום הבדל לא. עוזרים לכולם. אני גדלתי ליד החזון איש 10 שנים, הוא קיבל את כולם, גם את החילונים הוא קיבל, בסמר פנים יפות. עם הרבה אהבת ישראל. לא היה כזה, אז למעשה, אמרתי פעם, שאם היה פה שלטון חרדי, החילונים היו חיים פה הרבה יותר טוב. בלי שום ספק. רוצים הוכחות? לופיאנסקי היה פה 2 קדנציות, היה רע פה לחילונים אצל לופיאנסקי. כל החילונים הוא כיבד את הרצון של כולם, הרבה יותר מאשר, וגם הוא הוריד את כל החובות. העירייה הייתה נקייה מחובות. 0.5 קדנציה של מי שבא אחריו, כבר העירייה הייתה מלא חובות. אלה עובדות בשטח. היום מתקיימות עיריות כמו ביתר, מודיעין עילית, בית שם, בלי חובות. זה צריך לאנשים לדבר, לפתוח להם קצת את הראש. והעזרה היא עזרה עצומה, יש עזרה הדדית שלא מהעולם הזה. כמה עושות, כמה קופת העיר עושה, כמה ועד הרבנים עושה. אתם יודעים לכמה אלמנות וזה שולחים את הכסף הביתה בלי לשאול, זה הכל מגיע בשקט בשקט. וזו מערכת משומנת המון, וכולם נותנים על זה כסף. העניים הכי גדולים נותנים כסף לעזרה לאחים שלהם. אם היו פותחים עיניים החילונים, לא טוב להם. יש המון מיסים, יש התאבדויות, איזו. אם היה פה שלטון חרדי, היו דואגים להכל. הנה אתם רואים, יש שר בריאות חרדי, לכמה דברים הוא דאג בשביל עם ישראל? הרבה מאוד, נכון? עוד כל מיני דברים. הנה אם, אני לא נוטה לכאן או לכאן, אבל אותו אחד, מה התפקיד של גפני? הוא יושב ראש ועדת הכספים, נכון? חסר לחילונים כסף מהממשלה? לא חסר להם כלום. יש! יושב ראש ועדת הכספים, לא חסר מהם אפילו גרוש. טיפשים החילונים. אם היה להם שכל, אוי ואבוי, ברוסיה היה, עשו שיהיה קומונה, וכולם יהיה להם, לעניים ולעשירים, וזה שווה את הלב של כולם להיות קומוניסטים. הרבה בחורי ישיבה תוך לילה בתי מדרש התרוקנו, וכולם הפכו לקומוניסטים בתקווה שלא יהיה עניים ועשירים, לכולם יהיה אותו דבר, וכולם ייהנו, וזהו, זה מה שהם מכרו לכולם. בסוף היה נוח לי, מבחינה אנושית היה נוח לחיות ברוסיה. הייתה כזו דיקטטורה, היה מספיק אוכל, היה מספיק, זהו. המקום הכי קשה לחיות, אז כל הנבואות שלהם, שיהיה קומונה וזה, לא הכל נתבדה. הקיבוצים, כל האידיאולוגיות של הקיבוצים לא הלכו לטמיון. זה מה שהחזון איש אמר לו. העגלה שלנו מלאה, שלכם ריקה, תצטרכו לפנות לנו את המקום. ואנשים לא פותחים את העיניים לראות רק בגלל התעמולה. כשעושים תעמולה, שאנחנו לא פרודקטיביים ולא זה ולא זה, שטויות והבנים. נוכלו לראות. הייתי בשבוע שעבר, לא יכולתי לבוא משום שהיה אירוסין
אבות של הנכד שלי, הבן של רב שייש, הוא אומר פה את השיעור. באתי לביתר בי, מלא חנויות, מלא זה. מי בחנויות האלה? מי יושב שם? חילונים? למעשה, בונים הכל ויש הכל. אין לנו שוויון בנטל ברצינות. נכון שאין לנו שוויון בנטל, משום שאנחנו מרימים את כל הנטל. אז זה לא שוויון. אבל במציאות, אם אנחנו היינו מסתכלים נכון, רק אנשים, התעמולה יש לה כוח. ככה הנאצים השתלטו. הם הציגו את היהודים שיש להם 20 מילימטר, זהה ירוקה, והידיים שלהם מריחות מדג מלוח, והם מגילים כאלה וזה וזהו. ואז כבר אין בעיה, עושים מהם טפילים והלוקות, אז אפשר לחסל אותם. התעמולה להכפיש זה דרך של השתלטות. בואו לא נתפתה. אני לא אומר עכשיו לצאת למלחמה עם נשק בכל אלה שרוצים לחסל אותנו בצורה יפה או לא יפה. הצורה שלנו להילחם זה דרך אחת. עם עמלק נלחמים על ידי עמל התורה. זה מה שלימד אותנו האור החיים הקדוש. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, כיוון שמשה ראה שהתעצלו ממלחמת התורה, לא מלגרוס תורה, הם התעצלו ממלחמת התורה, מעמל התורה, קרא ליהושע, שהוא הכי גדול אחרי משה, בחר לך אנשים כמוך, תתיישבו ללמוד חזק, וגמרנו עם עמלק. מה שכולם ישקיעו יותר בלימוד התורה, חוץ מזה שהמון יהודים יחזרו בתשובה. עשו סקר. 50% מהעם בארץ רוצים ממשלה, רוצים מדינה של שמירת תורה ומצוות. גם החילונים. הסקר מראה ש50% אני הרי בא כמעט כל שבת למקום אחר. לא רואים בליל שבת כמעט חילול שבת ברחובות. הם יושבים בבתים שלהם, הם שם מבלים עם המשפחה ביחד. הם אולי לא שומרים שבת, אולי בבית מעשן. אבל ברחובות מרגישים את השבת. ונגד זה עכשיו הנוצרים נלחמים על ידי זה שהם רוצים לעשות אווירה חילונית ברחובות. תחבורה ציבורית, לעשות כל מיני דברים, לפתוח. זה כל אחריהם עומדים הנוצרים. רק הנוצרים עומדים מאחוריהם, וזה המטרה שלהם. אנחנו לא נלחם בנוצרים, לא בנשק ולא בשום דבר. אבל הדרך שלנו להילחם בהם, זה לעלות בהר ציון, ואז נשפוט את הרי סף. מה שאנחנו יותר נתקדם בתורה, במצוות, וזהו, אז ההתקדמות שלנו, אנחנו כמו רכבת הרים. ברגע שאנחנו, הרכבת שלנו עולה, ממילא הרכבת שלהם יורדת. זה לא הולך אחרת. אם עלה אחרי בו. ככה כתוב בחז"ל, אני לא אומר לכם את שלי. אז נמצא שמה שאנחנו יותר נתקדם, נתפטר מכל זהו. אני חשבתי, אנחנו אומרים, ביחבוד, עבדו גויים מארצו. השם הפיר הצד גויים. אין לנו אפילו מחשבה מה זה הצד גויים, אבל הזמן עבר לי ולא דיברתי כלום על ראש השנה. עכשיו נדבר גם קצת על ראש השנה. העורך דין הכי גדול בעולם, בורא עולם, לאשכנזים יש פיוט לפני קדושה, לכל עורך דין, לבוכה לבבות ביום עומדין, לגולה עמוקות בדין. כל הפיוט הזה, אנחנו מסתכלים בפירוש, זה הכל לימודי זכות על עם ישראל. הכל לימודי זכות על עם ישראל. אבל ההתחלה זה לכל עורך דין. מה זה עורך דין?
הקדוש ברוך הוא לימד אותנו איך לזכות לשנה טובה. שמעתי קודם שהרב קצת דיבר על זה, הרב מוצפי, אבל ניתן לכם את זה פשוט, כמו שהרמח"ל אומר. יש זוהר שכתוב שם, שכשאלישע אמר לשונמית, יש לך דבר אל המלך, אותו יום היה ראש השנה. והיה יום ראש השנה. יש לך דבר אל המלך, את רוצה שאני אתפלל בשבילך אצל בורא עולם? היא ענתה לו בתוכה, מי אנוכי יושבת. אם אתה תתפלל בשבילי, יבדקו את התיק שלי, אני לא אצא כל כך טוב. אבל יחד עם כל עם ישראל, אני אעבור ביחד, בתוך עמי אנוכי יושבת. אם נבדקו את התיקים שלנו, כל אחד יש לו תיקים, לא פחות, המון. לא טוב לנו. מה עשה לנו הקדוש ברוך הוא? אומר, יש לי מיליוני ילדים שהם לא בתקן. אם יכאב לכם על האחים שלכם, יכאב לכם על מלכות שמיים, יכאב לכם איך שכולם יורקים עליי, ואני מלך ולא רוצה לחסל אותם, אבל איך אתם יכולים לראות? אתם אוהבים אותי? אם הייתם אוהבים אותי, הייתם יכולים לסבול שכולם מתייחסים אליי בצורה כזו? אבל אז מה נעשה? תתפללו! ובכן תן פחדך השם אלוקינו על כל מעשיך ואימתך על כל מה שבראת ויראוך כל המעשים וישתחוו לפניך כל הברואים ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבם שלם. אבל אם תשאל, זה נקרא לקחת את הבחירה? וכמו שידענו השם אלוקינו שהשולטן לפניך, אתה יכול, אם אנחנו נתפלל אתה יכול, תעשה שכולם ירצו לעשות, יעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך, לא בכפייה, לעשות רצונך בלבב שלם. ובכן תן כבוד השם לעמך, תהילה לראייך, ותקווה טובה לדורשך, ביטחון פה למייחלים לך. מה זה? עם ישראל מחפש כבוד? תן כבוד לעמך. עם ישראל מחפש תהילה? אבל כשמכפישים אותנו, אז יש הרבה אנשים שרצו לדעת את האמת, אבל כשמכפישים, אז הם לא שומעים. אז אנשים כאלה שרוצים לדרוש אותך, אין להם תקווה. אבל אם אתה תיתן כבוד לעמך, תהילה ליראיך, ותיתן ממילא יהיה תקווה טובה לדורשך, כשיהיה פתחון פה למייחלים לה, אז כולם ירגישו טוב בארץ. לא יהיה להם בעיות עם כל כך הרבה מיסים ומלחמות ודברים. ישים חול לארצך וששון לעירך. זה אפילו יביא צמיחת קרן לדוד עבדך. זה יצמיח את הישועה. ואפשר כבר לערוך את הנר לבן ישי משיחך במהרה בימינו. היי וכן. צדיקים, אלה שתמיד היו צדיקים יראו וישמחו. הם יראו איך שאנשים חוזרים בתשובה בהמוניהם, זה כבר היה בעם ישראל הרבה פעמים. הם יראו את האנשים חוזרים בתשובה בהמוניהם, וכן צדיקים יראו וישמחו. אבל הישורים, אלה שחזרו בתשובה ואנחנו היה להם לב ישר, הישורים יעלו איזו, הם יעשו ג'ומפינג. והחסידים ברינו יוגילו, וכלי התקשורת יסתמו את הפה, והמלטה תקפוץ פיה. כל מה שהם אומרים זה סתם עשן. ברגע שהיא תקפוץ פיה, וכל הרשעה כולה כעשן תכלה. לא כתוב הרשעים, הרשעה. הם יחזרו בתשובה, אז הרשעה כעשן תכלה. כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. היי ותמלוך אתה הוא השם אלוקינו מהרה לבדיך וארציון משכן כבדיך. מה זה ותמלוך? ותמלוך זה שכולם יודעים
שלשכמוע בקולך זה הדבר הכי טוב בעולם הזה. כשכולם יבינו את זה. כשיכירו וידעו כל יושבי תבל, והם יתכופפו לפניך, יחרו ויפולו ויקבלו את עול מלכותך, אבא, תעשה את זה, תעשה את זה, תמלוך. היום מי מולך שם? איך נראה רחבת הכותל בעוונותינו הרבים? כמה חוסר צניעות, כמה זה, השם ירחם, השם ירחם, אבל תמלוך, אתה הוא השם, אלוקינו, אלוקינו ואלוקי אבותינו. מלוך, מלוך על כל העולם כולו, בכבודיך. תארו לכם מצב כזה, פתאום, בלילה אחד, כל אלה שמנסים להשתלט, חוטפים שבץ, לא רוצה לקרוא בשמות, אבל אתם מבינים, זה יכול להיות כל כאלה, כזה מין, כל אלה בבת אחת, שלוש, ארבע הולכים להם, היו כולם חוטפים פחד או לא? הם חוטפים פחד נורא, והיום היו מתחילים לפתוח את העיניים. מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, תראה את הכבוד שלך. וינשא על כל הארץ ביקריך, והופעה באדר גאון וזכה, לא רק על היהודים, אלא על כל יושבי תבל ארצך, וידע כל פעול, כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור, כי אתה יצרתו. פעם שאלה אותי מישהי, טוב, אני יודעת, מאמינה שיש בורא עולם, אבל למה הוא מכתיב לי את החיים? למה הוא אומר לי מה לעשות? הוא היצרן. הוא אומר לך איך לחיות טוב. אם את רוצה שתחזיקי מעמד, אז הוא נותן לך. ויבין כל יצור, כי אתה יצרתו. ואז ממילא ביומר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה. כל התפילות שלנו זה עליו. הוא כאוב, מיליוני ילדים יש לו, שעושים שטויות, עושים לעצמם את החיים, מסכנים. כמה ילדים יש לו במצב קשה. וזהו, והוא כאוב. אם אנחנו נחזור בתשובה בלידי, זה יחזור עוד אנשים בתשובה, בלי כפיות. אמרתי את המילה כפייה, צריך לנקד אחרת, כיפיה. כיף ללכת עם בורא עולם. הכיף הכי גדול בעולם זה ללכת עם בורא עולם. אז כולם יבינו, יכירו וידעו. יבין כל יצור כי אתה יצרתו. ואז אומר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העצה הזו? ברגע שנתפלל על עצמנו, יבדקו לנו כל בורג. אבל ברגע שאנחנו מתפללים עליו, אז יש כלל. כמו כל המעביר על מידותיו מעבירים על כל פשעיו, אז יש כלל. אני לדודי ודודי לי. ברגע שכואב לנו עליו, אז הוא חייב שיכאב לו עלינו. לכן, בתקיעות, אנחנו מכוונים שאנו מוכנים למות על קידוש השם, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אמרו לפוני מלכויס, כדי שתמליכוני עליכם. מה זה תמליכוני? תהיו מוכנים ללכת במסירות נפש על קידוש השם, על מלכותי. לא לכפור במלכותי. תמליכו לי עליכם. אמרו לפניי זיכרונויס, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. כל הדברים הטובים שעשיתם יצופו. את הדברים הרואים לא יצופו. כלום אינם. אבל הדברים הטובים יצופו. זוכרנו השם אלוקינו בו לטובה את הדברים הטובים. ובמה בשוב ובויפה, על ידי השיפור של המעשים, כל אחד ינסה לשפר את המעשים שלו. ואז בתקיעות, כשאנחנו מחשבים על זה,
הרמח"ל ממחיש את זה, אולם המשפט, כל מיני קטגורים וסנגורים עם קלסרים מלאים, באים עם עגלות, עם אלכוהול, בורג וזה, כל אחד עם הטיעונים שלו. יש רעש כזה גדול באולם המשפט, איזה רעש. פתאום הקדוש ברוך הוא נכנס לאולם המשפט ומתיישב על כיסא הדין. יש שם שקט שאפשר לחתוך את המתח עם סכין. איזה שקט, הס כל בשר מפני השם. ומלאכם יחפזו, וחיל ורעדה יחזו, ויאמרו הנה יום הדין, בא לפקוד על כל צבא מרום בדין. גם על צבא מרום הוא הולך לפקוד בדין. כולם מועדים. ופתאום שומעים מכל הצדדים, טו, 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 טו. והקדוש ברוך הוא מתרומם מהכיסא ואומר, יש לי עכשיו ישיבה במקום אחר, שלום. מה הולך כאן? מה? יש לי עכשיו במקום אחר. שנאמר, אולו אלוהיקים בשרועו, הקדוש ברוך הוא, עמידת הדין עולה עם התרועה, השם עיד עשרה חמים בכל שויפור. באים המקטרגים ושואלים, איפה היושר? מה עם המשפט? תראו על מי הם התפללו, על עצמם או עליי? היום הולכים לרשום להם חיים או מוות, הצלחה או כישלון, השפלה או להריח, מה, הכל אני הולך לרשום היום? והם לא פותחים את הפה ולא מצפצפים ולא מבקשים על עצמם כלום, רק עליי, רק על מלכות שמיים. לא מגיע להם שנה טובה. זה הדרך, אני לדודי ודודי לי, זה הסוד של התפילות שלנו, לכן אנחנו בראש השנה לא מבקשים על עצמנו, משום שרק על ידי זה אנחנו יכולים לזכות בדין. בכל זאת באה עמידת הדין וזה, אבל תדעו לכם שזה לא. במציאות באמת כל היהודים כאלה. אני ניסיתי את זה, היה לי 70 נושרים שלמדתי איתם, בסוף עוד למדתי איתם פה בחסדי אייל. הם היו החברים של אייל זה שנרצה. שבועיים לפני ראש השנה זרקתי להם. אם היו אומרים לכם או להתנצר או כדור בראש, כולם פה אחד צעקו כדור בראש. אני לא מבין אתכם. שבת אתם לא כל כך שומרים. אביזרה יהודה ראיות לא כל כך זה. למה אתם מוכנים לכדור בראש? הם אמרו, מה אתה חושב שאנחנו טיפשים? אנחנו לא יודעים שיש המשך? ככה יש לנו ניסיונות כבדים, אנחנו לא עומדים בהם. אבל אם אנחנו לא יכולים להזמין שיכריחו אותנו להתנצר. אבל אם יקרה כזה דבר, העסקה הכי טובה. כדור בראש ויש לך מובטח לך נצח. את זה אמרו 70 נושרים, לא משנה שהיום 70% מהם כבר חרדים חזרה. אבל זאת המציאות, כולם. זה עשה אדמור מברדיצ'וב שהוא פינק עגלון ממוצאי יום כיפור. עד יום הכיפור הבא, מה הוא לא נתן לו, והעגלון הזה היה מוכן בשבילו ללכת באש ובמים. העגלון הכי מגושם בברדיצ'וב. שמעתי את הסיפור הזה מהאמרי חיים עצמו 3 פעמים לפחות. אתה רואה שעוד אנשים ששומעים הרבה פעמים. על כל פעמים, על כל פנים, אז הוא אמר, פינק אותו, ערב יום כיפור, קראו לו ינקל. אמר לו, ינקל, לך להתנצר. רבא, אני להתנצר? אני יהודי. ינקל, אמרתי לך ללכת להתנצר, אתה לא שומע? רבא, מה? אני יהודי, אני לא מתנצר, ברוך הבא. אני יהודי, אני לא מתנצר. ינקל, לא שמעת את זה שאני מדבר אליך? אני מצווה עליך ללכת להתנצר. תופס את הרבי בזקן. רבי, שאתה תגיד לי כאלה דברים? אני לא מתנצר. קורא לו ככה כמה שערות מהזקן. תופס הברדית שברת כמה שערות האלה. רץ אל ארון הקודש, פותח, אומר ברונו שלם, בוא תראה. האדם הכי מגושם בברדית שם. פינקתי אותו שנה שלמה.
היה מוכן ללכת בשבילי באש ובמים פשוטו כמשמעו. וכשאני אומר לו להתנצר, הוא קורא לי את הזקן. נו, אתה רואה איך נראים היהודים שלך? וזה האמת, זה האמת. זה האמת, אני יכול להעיד על זה. בכל מיני מקומות, אני בא בשבת וזה אפילו ילדים עם פלאפונים על רטט בכיס, לא ידעתי שיש להם כילד, והם שבס. אספו אותם מכל מיני שדרות, מפה, מכל מיני... ואני דיברתי איתם על הנושא הזה של קידוש השם, עשיתי איתם קבלת עול מלכות שמיים. כל הילדים האלה אמרו שהם מוכנים למות על קידוש השם. כשעשיתי להם קבלת עול מלכות שמיים, הסתובבתי אחר כך אליהם, כל העיניים היו רטובות. ככה נראים, זה האורגינל שלנו. אנחנו באמת מוכנים למות עליו. ואת זה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות להם. תראו איך הם, אני לדודי ודודי לי. רק זה יביא לנו כתיבה וחתימה טובה. השם יעזור הלאה בעזרת השם, עוד נתראה בשבוע הבא, או יכול להיות שהמשיח יבוא קודם, אז כבר התוכניות השתנו. יש לי את הכבוד שלי איפה שצריך. אתם ניצבים היום כולכם אחרי זה כתוב בפרשה והיה בשומעו את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי כי בשרירות ליבי אלך למען שפות ערבה את הצמאה. אומר הספורנו ויתברך בלבבו, יקבל העלה בפיו, ויתברך בלבבו לבטל אותה. למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. רוב העולם לא שם לב שכשהוא שומע תוכחה, כשהוא שומע ממישהו שצריך להקשיב למה שהוא אומר לך, אתה אומר לו כן, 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 הכל בסדר, הכל בסדר. זה... הכל בסדר. והיה בשמוע את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו למור, שלום יהיה לי. בפה הוא עונה לו, הכל בסדר, בסדר. אבל בליבו, אומר הספורנו, מבטל את זה. שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, אני אמשיך לעשות מה שאני רוצה. בפה הוא אומר לך, כן, כן, כן. בלב הוא אומר, מה פתאום? כי בשרירות ליבי אלך. אני לא אשמע לך. אני חושב שצריך להמשיך את החיים כרגיל. אני לא אשנה את הדרך שלי, אני לא אשנה את החיים שלי. כי שלום יהיה לי. לי זה לא יקרה, לי זה לא יקרה. הכל בסדר. אנחנו נמצאים לפני ראש השנה. והאדם שואל שאלה לכאורה צודקת קצת. עבר עליי 40 ראש השנה, 50 ראש השנה, 60 ראש השנה. 70 ראש השנה, 80 אפילו, אפילו קצת יותר. נו, מה אתה רוצה ממני? הנה, אני כבר עברתי, הכל בסדר. אז מה הבעיה? מה אתה עושה עסק גדול ראש השנה עכשיו? אני כבר עברתי 70 ראש השנה, הכל בסדר. זה נכון. אבל יש פה עוד נקודה אחת.
כשאדם מבין שהוא לא אדם פרטי, אלא אתה אדם ציבורי, זה שונה לגמרי. אם אתה אדם פרטי ואתה אומר, עברתי, אני בסדר, אני מסודר, אין בעיה, איתך אין לנו בעיה. אבל איפה האחריות שלך לסובב אותך? איפה האחריות שלך לציבור שאתה איתו? רבי יהושע בן לוי יושב בשיעור, אליהו הנביא לא בא, שלושה ימים לא בא. גמרא מסכת כתובות עין זין. אחרי שלושה ימים הוא בא. אומר רבי יהושע בן לוי, אליהו הנביא, אתה בא כל יום לשיעור, למה לא באת שלושה ימים? הוא אומר, אכל אריה מרחק מפה 12 קילומטר, שלוש פרסאות. אדם אכל אותו אריה. איך לא הגנת עליו? איך לא הצלת אותו? איך לא שמרת שלא יקרה לו כזה דבר? זה אחריות שלך, זה בסביבה שלך. זה כמו שאומרים בשכונה שלך. איך אתה בשכונה שלך נהיה לך אסון ולא אכפת לך? וזה לא הפריע לך, ואתה ממשיך את החיים הלאה. זה לא אליהו הנביא אמר לרבי יהושע בן לוי, אני רק נותן את הדוגמה. אבל אליהו הנביא לא בא אליו. למה הוא לא בא אליו? אני לא יכול לבוא אליך. אם אתה לא דואג לאלה שסובב אותך, אז אתה יש לך ראש השנה, אתה אומר, אני עברתי 70 ראש השנה, אני מסודר. אם אתה מסודר, זה בסדר גמור. אני לא ראיתי אחד מסודר. אבל אם אתה חושב שאתה מסודר, מצוין. אבל הסובב אותך גם מסודר? את זה אתה בודקת? שאצלך הכל הסובב אותך, הכל טוב? אין בעיות? כל העולם ברוך השם, הכל טוב? זה והתברך בלבבו למור, שלום יהיה לי, כי בשרירות לי באלך, אני מסודר? אני מסודר, אני לא צריך להשתנות, אני לא צריך לעשות שום דבר, אני יכול להמשיך את החיים כרגיל. הכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר, זה יהיה מה יהיה השנה שעברה, יהיה השנה אותו דבר. האם בן אדם פעם בדק מה היה באמת שנה שעברה? האם בן אדם יודע שבראש השנה נגזר עליו כל מה שהיה לו כל השנה? והוא יכל לשפר, והוא יכל לשנות, ויכלת להפוך כל מיני דברים. הכל היה אותו דבר? אני שואל אנשים מבוגרים, צעירים אי אפשר לדבר איתם על זה. אבל בן אדם מבוגר אתה שואל אותו, תגיד לי, האמת, מה שווה יותר, כסף או ללכת ברגליים? אין אחד שאמר לי כסף, נכון או לא? מה הכסף? לא שווה כל הכסף, תלך כל הכסף, רגליים. רגליים, ברוך השם, יש לי בן אדם רגליים, 70 שנה, 80 שנה, הולך עם הרגליים, ברוך השם. זה נראה לך לא קיבלת מתנה? מה זה, חינם? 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 לא יודע חינם. אבל קיבלת, ברוך השם, תגיד תודה. אתה יודע שזה ראש השנה? אתה יודע שעשית משהו טוב אולי עם הרגליים? קדוש ברוך הוא שומר לך על הרגליים, נותן לך רגליים בריאות עד זקנה ושפה? אולי תתבונן על זה קצת? זה לא ראש השנה? זה בראש השנה אתה מקבל. אתה מקבל ידיים ברוך השם, מקבל לי הרגליים, מקבל עיניים. דיברנו על העיניים לפני כמה שבועות. כמה ניסים מן הקדוש ברוך הוא עושה לנו עם העיניים. כמה כל רגע ורגע ניסים ונפלאות שיש לנו עם העיניים. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, מציל אותנו, אדם קם בבוקר רואה. היה אחד השבוע, סיפר לי, אני בדרך כלל לא אוהב לספר דברים כאלה, אבל הוא סיפר לי, אתה יושב רואה אותו, כל הזמן העין שלו דומעת. אתה חושב, קרה לו משהו, אתה אומר, אולי קרה לך משהו? לא. הוא אומר, תשמע, הוא הולך לרופא, עשו לו בדיקות העיניים, לכל אדם בעיניים יש, מגב, שוטף לו את העיניים, 24 שעות, 7, עובד גם ביום שבת. כל החיים, שוטף לך את העיניים, כל שנייה, צ'יק מגב, עם לחות של העיניים. איפה הלחות הזה הולך? זה מים. המים האלה נכנסים לגוף של האדם, ועוברים דרך השתן, יוצאים לו. הוא, זה לא עובר לו. תפסת פעם? לא עובר לו.
אין לו איפה ללכת, יש סתימה. אז זה יוצא החוצה. אז הוא כל הזמן דומע. כן, כן, סתום. אתה אומר, בן אדם בוכה. לא בוכה. מסכן, סתום לו. אתה יודע מה זה? זה לא נעים להיראות ככה כל הזמן, אם התפעת ככה. זה לא הכי... ואתה, הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, שומר לך, מה, עובר, זורם, הכל. רואה טוב, הכל טוב. אני לא רוצה להפחיד אתכם מרפואה, זה לא הנושא שלי. אני רק מדבר, מה אתה צריך להתפלל? שתהיה ברוך השם סטנדרט. אני לא מדבר שאתה תהיה משהו גדול יותר. תישאר סטנדרט, תישאר טבעי מה שאתה ברוך השם. זה ברכה אדירה, זה לא ברכה קטנה. זה כשאתה מקבל שכל. אתה חושב כולם יש להם שכל? אתה יודע כמה אנשים לא משתמשים בכלל עם השכל? אתה יודע כמה אנשים משתמשים עם השכל להרע? כמה בן אדם מחפש רק רע כל היום? רק רע כל היום סתם. בן אדם בא אומר לו דרכי שלום, אני רוצה שלום, אני רוצה הכל לעשות. לא, לא, לא. הכל לא תנדב, לא מוותר כלום. בקדוש ברוך הוא נתן לך חוכמה להיות תמיד מוותר, ולהיות בשלום, ולהיות באהבה ואהבה. אפילו שמציקים לך, אפילו שהולכים נגדך. ואתה האיש הרחום וחנון והמבטר והאוהב. ואתה חושב שאתה מפסיד? סיפר לי אבא פעם, תקשיבו אותו. היה לנו ירושה, לפני 30 שנה. קצת יותר אפילו. ואבא ויתר על זה. אנחנו היינו ילדים קטנים בבית. אמרנו, אבא, למה אתה מוותר? זה כסף. מה, אנחנו רוצים להתחתן? קצת תעזור לנו, יש כסף. אמר, אני מוותר. לא אכפת לי, לא שומע עליך בכלל, מה אתה מתערב? לא היית יכול גם להתערב, אבל אני מדבר. ניסינו אולי, אבא, תעזור לנו קצת. עברו ימים ושנים. גם אחד היה זמן ככה שאפשר, לא כל הזמן היה אפשר לדבר, אבל יש זמנים שככה אבא ככה עכשיו שוחרר, מה שזה נקרא. אבא, תסביר, דבר. תן לנו קצת דרך, עצה, משהו. למה אתה מוותר על הכסף הזה? הוא אומר, אני ויתרתי. כמה ויתרתי בערך? נגיד 300,000. אז זה היה הרבה כסף, אבל 300,000. נגיד ויתרתי 300,000. הוא אומר, אבל אתם יודעים מה אני הרווחתי? 20 שנה אחר כך היה לי שקט. לא היה לי מלחמות, היה לי משפחה. ברוך השם, לא רבתי עם אף אחד. לא עשיתי כלום. אני חי 20 שנה. איך שאלתי אתכם קודם? מה אתה מעדיף, רגליים או כסף? מה אתה אומר? רגליים! כולם צעקו לי רגליים. למה אם אני אומר לך, תוותר 300,000 ותחיה 20 שנה בשמחה, רגוע, הכל טוב, בלי מלחמות, בלי מחלוקת, עם המשפחה, עם אהבה ואחווה, למה אתה לא מוכן לוותר על ה-300,000 שקל? אתם מבינים את הנקודה? כי בשרירות ליבי אלך למען שפות הרבה את עצמי. אני לא מוכן לוותר. אני אשמע כל מה שאתה אומר, אני אסכים עם מה שאתה אומר, אבל אני אעשה לו כמו שאתה אומר. כי בשרירות ליבי אלך. כשיגיע לך בפועל, אתה תגיד, רגע, לא, לא, מה פתאום? לא מוותר, אני עד הסוף. אני הלכתי לגור באיזה מקום. יש שכנים שם. איך שבאתי, עוד לא שמתי את המזוודות. בא מישהו, אומר לי, תשמע, יש פה מחלוקת בין שכנים, אולי אתה קצת מתמצא, תנסה לעשות משהו. טוב, ננסה. דיברתי עם פלוני, דיברתי עם אלמוני. ניסיתי להבין מה הולך. לא האמנתי למה שאני שומע. 10 שנים מלחמה, עורכי דינים, בתי משפט, עירייה, תלונות, על שנות. על מה? על חנייה. לא קלטתי בהתחלה מה הולך פה. 10 שנים אתם במלחמה, אחד אוכל את השני. זה כל המשפחה שלו התפרקה, אחד, כל המשפחה התפרקה. מהמלחמות. זה, אתה יודע, מלחמות, מה עושה? אתה, אין לך סבלנות לילדים, אין לך סבלנות למי. כל הילדים הולכים, הם רואים את האבא ככה, נלך מפה. כן, כן, פעם. עכשיו, טוב, נו, הלאה. לא נפטר. טוב, בוא נעשה שלום. כמה אתה מוכן לתת? זה אומר, אתה יודע מה, אני מוכן לתת להם אפילו 70,000. 70,000, אני מוכן, ונגמור את העסקה. לא מוכנים. תהרוס, תשבור, לא ניתן לך, לא נוותר לך. עכשיו הוא אומר, אם ככה, אני אשאר עוד 10 שנים נשאר ככה, נשאר ככה. אבל לבינתיים אנחנו משלמים כסף לעורכי דינים. כבר שווה יותר מהחנייה. כבר שווה יותר כסף מהחנייה. אתה לא מבין מה הולך פה. איפה ההיגיון?
זה למען שרירות ליבי אלך. לא רוצה לשמוע. אני רוצה ללכת ככה. לא מוותר. מה אתה מרוויח? גם הקדוש ברוך הוא לא מוותר. אתה לא יודע איפה הבעיה, אתה לא מוותר, אבל הקדוש ברוך הוא לא מוותר. כשהקדוש ברוך הוא לא מוותר, אתה יודע איפה הבעיה? אז איפה החיים שלך? חיים, איפה החיים שלך? זה הוא לא שם לב. אין לי חיים, אני ברצפה, הפרצוף שלו כל הזמן למטה. אתה לא מבין מה הולך פה, תראה, אין לי חיים, תראה מה הבן אדם עושה לי. לא הבן אדם עושה לך, אתה עושה לעצמך. לא הבן אדם עושה לך, אתה עושה לעצמך. אם אתה היית חכם, מגיע לאיזה פשרה, מגיע לאיזה הסדר, היית מנצח. היה לך 10 שנים חיים. זה הבן אדם לא מבין. אדם מגיע לראש השנה, החשבון של ראש השנה זה, האם אני הולך עם שרירות ליבי, לא מוכן לשמוע לאף אחד? או שאני, יש לי צד, לא, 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 לא. אני רוצה לגדול. אני רוצה להתרומם מעל עצמי. אני לא אכפת לי לוותר, אבל אני רוצה חיים טובים. בגלל זה תראו, כל הסליחות בעשרת ימי תשובה, הם סביב חיים. כל זה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כתוב בספר חיים טובים, אבינו מלכנו כותבנו בספר חיים טובים, הכל חיים. אין כמו חיים. כמה בן אדם מוכן לשלם על החיים? אבל בורא עולם, תביא חיים. לא רק חיים, חיים טובים. אתה כבר מבקש, אתה מוסיף. אין להקדוש ברוך הוא בעיה לתת לך. כך, אבל תעשה אתה. תעשה אתה משהו. שיתנו לך. אל תהיה בן אדם פרטי. אתה בא לראש השנה, אני לא אני לבד. אני רוצה גם את הסובב שלי. אני רוצה גם את המשפחה שלי. אני רוצה את הבנים שלנו, את הבנות שלנו. מי שקשה לנו, אני אתם, למה הוא לא שומע לי, אני לא אתן לו, אני לא אעשה לו. לא, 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 לא. אתה לא עושה מה שאתה רוצה, אתה לא הולך בשרירות ליבך. אני לא רוצה ללכת בשרירות ליבי. אני רוצה ללכת מה שאתה, הקדוש ברוך הוא, רוצה לעשות, אני אהיה מוכן לוותר. אני אהיה מוכן למחול, אני אהיה מוכן לסלוח. אני הסברתי כמה פעמים, אני לא אכפת לי לחזור על זה. מה זה נקרא מוחל וסולח? הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא וטרן. וכל האומר הקדוש ברוך הוא וטרן, חס ושלום, צרות צרות. אז הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח, מוחל וסולח זה מוותר. לא. מוחל וסולח זה הקדוש ברוך הוא עושה ככה. אדם מגיע לו עונש גדול. מגיע לו עונש גדול. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לוקח את הפטיש, טק, שם באצבע. כואב לו האצבע. אומר הקדוש ברוך הוא, כואב לך האצבע, עכשיו זה במקום המשהו הגדול. אני מוחה לך. קיבלת עונש קטן במקום העונש הגדול. מחלתי לך על העונש הגדול. על חשבון העונש הקטן. זה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. בית משפט לא יכול לעשות את זה. בית משפט אומר, אני, אתה חייב 100, שלם 100. אתה לא יכול לשלם שקל ולצאת ולהגיד, אני שילמתי כמו 100. אין כמו. אבל הקדוש ברוך הוא יכול לעשות שעונש קטן זה כמו עונש גדול. איך אני עושה את זה? ברור עולם, עונש קטן כמו עונש גדול, יש. אז הקדוש ברוך הוא מחפר לך. איך? תחפר גם אתה. תוותר אתה. תמחל אתה. תסלח אתה. תראה, הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח. ואצל הקדוש ברוך הוא הרי למחול וסלוח, זה שווה. זה שווה הרבה. כי הוא נותן לך עונש קטן ואתה מקבל את הכל. הוא מחל לך על העונשים הגדולים. שמעתי סיפור. בוא אני אנסה לקשר את זה לפה. הסיפור מצא חן בעיניי, לכן אני זורק לכם אותו. היה אחד, רצה פרנסה, אמר, אני מקור בגלה. מוכר בגלה. הלך לרכבת במנהטן, יושב בתחנה, אומר, אני מוכר בגלה. אין בעיה. מנסה למכור 7 בבוקר, 6:30 בבוקר, כולם אנשים רצים רצים לרכבת. צריך רכבת. כמעט אף אחד לא קונה. למה? אין זמן, עזוב, לא מתייחסים אליו, לא מסתכלים עליו. עבר פעם אחת איש העסקים, ככה וזה, ראה אותו מסכן, ברמה עומד כל בוקר, בקושי עושה איזה דולר אחד, שתיים, עושה, כמה עולה בגלה? דולר, קח דולר. אומר לו, קח את הבגלה, אומר, את הבגלה תשאיר לך. בא למחרת, קח דולר, אומר, בגלה, קח את הבגלה תשאיר לך. שנה שלמה ככה זה עובד. נותן לו דולר, בגלה, קח את הבגלה תשאיר לך, תמכור אותו אחרי זה. יום אחד, הוא בא, שם דולר, קח בגלה, הוא אומר, לא, שים את הבגלה. הוא רואה את הבן אדם רודף אחריו עד הרכבת. הוא אומר, לא, אמרת לך, אין לי זמן, אני איש עסקים, אני צריך להיכנס לרכבת. הוא אומר, לא, אני רציתי להגיד לך,
שהבגלה עלה לו המחיר. אתם תפסתם את הבעיה. בן אדם מקבל שנה שלמה דולר חינם. אחרי שנה שלמה, עכשיו זה דולר וחצי. אני רוצה תיתן דולר וחצי. זה כי בשרירות ליבי אלך. אתה לא שם לב שהבן אדם עושה לך טובה כבר. אתה מרגיש שהוא חייב לך. אתם מבינים איפה הבעיה? זה הבעיה. אם אדם היה מרגיש שאתה עושה טובה עם עצמך, עם המשפחה שלך, אם אתה מוותר, ואתה חי טוב, והחיים שלך ברוך השם רגועים, ואתה יושן טוב בלילה, והכל בסדר, זה בשבילך. לא בשביל השני. אתה לא עושה טובה לאף אחד, אתה עושה טובה לעצמך. אתה חי את החיים יותר טוב, אתה חי את החיים בריאים ושלווים יותר. לא שווה יותר. אנחנו רוצים חיים. מי לא רוצה חיים? כולם רוצים חיים. זוכרנו לחיים. מי לא רוצה חיים, תגיד? יש מישהו, איש החפץ חיים. חפץ חיים. השבוע היורצייט שלו. מי לא רוצה חפץ חיים? אבל החפץ חיים, אתה יודע, החפץ חיים. למה נהיה החפץ חיים? אריכות ימים, חי עד גיל 97. בזמנו זה לא היה נפוץ, להיות עד גיל כזה. בזמנו רוב העולם היה חי גיל 50-60. עד שיש ספר, עיון יעקב. הוא כותב, אדם עובר את גיל 30, מגיע לגיל זקנה. אתה תפסת מה הוא? אתה לא מסכים, רב שמי. גיל זקנה הוא קורא לו. מגיל 30 מה לא אומר, כבר זה מתחיל להיות זקן. למה? גיל 60 כבר רוב האנשים לא היו חיים. היו נדיר, נדיר שבן אדם היה חי הרבה שנים. לאט לאט העולם התפתח. נהיה אנטיביוטיקה, אז יהיה העולם קצת יותר חי, יותר יש אריכות ימים. אבל בזמן החפץ חיים ברוסיה, להיות למעלה מגיל 90, זה היה ממש נדיר מאוד. שאלו את החפץ חיים פעם, רבנו, במה ערך את הימים? אז כולם היום מבינים מה הוא יגיד, אני לשון הרע, אני לשון הרע, וכתוב מי האיש החפץ חיים? אמר לא, זה נכון, שבגלל שדיברתי לשון הרע, כדי שבחור נתן לי ערכות ימים כדי לקיים את הפסוק. אבל אני אגיד לכם למה ערכתי ימים. כי אני הייתי מוותר. אם אני הייתי עובר במדרכה ועובר מולי מישהו, אני הייתי יורד למטה שימשיך לעבור. אבל אני יותר זקן. אני יורד למטה. לא, אני יורד למטה. כשאתה מתכופף, אתה חי. לכן השופר הוא כפוף, כי אם אתה מתכופף, אתה חי. אם השופר כפוף, הוא נותן לך חיים. החיים זה לא אדם חי, אדם יכול לחיות. אוי ואבוי, חיים. חיים, אתה רוצה אבל לחיות. איזה חיים אתה מקבל? אתה מקבל חיים שהקדוש ברוך הוא נותן לך. אמרנו רב, היה אומר, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של חן וחסד, חיים של עושר וכבוד, חיים, בסוף התפילה, בסוף התפילה, חיים של עושר וכבוד, חיים שתהיה בנו אהבת תורה ויראת שמיים. אז אמרתי פעם באיזה ישיבה, אמרתי, אם רב היה משגיח היום בישיבה, היו מוציאים אותו כנראה מהישיבה. לא יכול להיות. חיים של עושר וכבוד, ואחרי זה חיים של אהבת תורה ויראת שמיים, איזה משגיח אתה. זה לא הולך ביחד. עושר וכבוד, רב, עושר וכבוד זה יותר מה שאתה מבקש. ואחרי זה אהבת תורה ויראת שמיים, אתה כנראה לא איש מוסר. אתה יודע מה זה חיים של עושר וכבוד של רב? אתה חושב שזה עושר וכבוד מה שאתה מבין? מה שהעולם מבין? אוי ואבוי. חיים של עושר וכבוד אצל רב, עושר, זה ברוך השם שיש לי מה שאני צריך. לא שיש לי הרבה כסף, שיש לי מה שאני צריך. אתה יודע מה זה כבוד? שברוך השם לא חסר לך כלום. כל המשפחה מכבדים אותך, כל הסובב נהנה ממך, כל מקום שאתה נמצא אוהבים אותך, מכבדים אותך, מעריכים אותך, עושים את רצונך. איזה כבוד זה. מה זה כבוד? להיות שר בממשלה? אוי ואבוי. טובים, שנה טובה, מברכת. כן, זה כבוד, כבוד זה להיות שר. מסכן אין לו חיים. אמרתי פעם לאיזה שר אחד, חבר הנאורים שלי.
אמרתי לו, בואי קצת, הוא יושב לומד, בוא תשתתף איתנו בשיעור, יש לנו איזה שיעור באיזה מקום, בוא תשתתף. הוא אמר, אני מתבייש, אני שר, יגיע לשיעור. לא יכול להגיע לשיעור מסכן נורמלי. אמרתי לו, ממי אתה מתבייש? הוא אמר, שר, מה זה, יבוא, איש שבק צריך להיות לידו, וזה, לא נעים. אמרתי לו, מה לא נעים? לומד תורה. מה, לא נעים לך ללמוד תורה? לא נעים לו ללמוד תורה, את מבינים איפה הוא חי מסכן? הוא מתבייש. איך, ממי אתה מתבייש? למה צריך להתבייש? תבוא, אם אתה נהנה, ונהנה ללמוד, אוהב ללמוד, רוצה ללמוד. המתבייש אבל הוא אומר לי, אני אשב עם כל האנשים ביחד, לא נעים לי, לא מתאים לי. מסכן, רחמנות. עזוב אם הוא רוצה ללכת לאיזה מקום, רוצה ללכת, לא, לא, לא יכול. לא, לא, לא יכול ללכת לכל מקום שאני רוצה. רוצה באמת ללכת לפעמים, סתם? לא, לא, לא לרמה שלי. איזה חיים זה? אתה חי? אתה חי? העבודה של כל האדם זה לא ללכת בשרירות ליבי אלך. אני עושה את רצון השם, לא את הרצון שלי. אני יודע לשבור את הרצון שלי למען לעשות בורא עולם את רצונך. זה העבודה שלנו. אם אנחנו מגיעים לראש השנה, בורא עולם, אתה תוקע בשופר, אני תוקע בשופר. בורא עולם, אני מזעזע את כל המתרים של הלב. כמו רעם שמיישר לנו את כל העקמומיות שבלב, השופר, המטרה שלו, ליישר לנו את כל העקמומיות שבלב. אני לא הולך עם הלב שלי, עם מה שאני רוצה. בורא עולם, אני רוצה ללכת איתך. זה כל השופר. בורא עולם, אני איתך, אני עושה רצונך. רק יגידו לי ככה, אני עושה ככה. לא שואל שאלות. לא מבין עניין. יש לי שיעור ברחביה. אז למדנו קצת, בן אדם נפל לו נקניקיית טרף, בתוך שתי נקניקיות של כשר, אותו נקניק, הכל אותו צורה, אין הבדל ביניהם. הלכה, מותר לאכול את שלושתם. אל תאכל אותם בבת אחת, תאכל היום אחד, מחר שתיים. אבל זה הלכה. יש כאלה אומרים, אל תאכל, בן אדם אחד לא יאכל את שלושתם ביחד, אלא שני בני אדם. מחלוקת בשולחן ערוך. אבל סתם בשולחן ערוך יורד היה סימן קופתת, מותר לבן אדם אחד לאכול אותם, היום תאכל נקניקי אחד, מחר שתיים. היום שתיים, מחר אחד. אבל אוכל את שלושתם. אתה היית צריך לראות, בני אדם, לא שומרי תורה מצוות כמעט, לא קשורים. איך יכול להיות שהוא יאכל נקניק טרף? איך זה יכול להיות שהוא יאכל נקניק טרף? הבן אדם עובר כל העבירות שבתורה כמעט. הוא אומר, לא, לא, לא נתפס לו. איך יכול להיות שאתה תאכל טרף? אני אוכל טרף? אמרתי לו, אני אוכל, אני אוכל את זה. בטח אוכל את זה. התורה אמרה לנו, מותר לאכול את זה. מה אתה רוצה? אם זה בטל ב-60, מותר לך לאכול. פה זה בטל אחד ב-2, ומותר לך לאכול. זה הלכה, וזה פסק הלכה, וזה ברור, ואין שום בעיה עם זה. ואין לנו שום חומרות בזה, ואסור לנו להחמיר נגד התורה. אם אתה עושה מה שאתה רוצה, פרושו, אתה לא סומך על מה שהתורה פוסקת הלכה, ויבואי לנו. אתה צריך לעשות מה שהתורה עושה, מה שהתורה אומרת. אז צריך מותר לאכול את זה, מותר לאכול את זה. וואו, זה לא יאומן. אתה רואה איזה בן אדם אוכל נקניקיה? טרף. ראית מה זה? הרב הזה אוכל נקניקיה. טרף. זה לא יכול להיות. כן יכול להיות. אני עושה את רצון השם. אני לא עושה את הרצון שלי. אני לא עושה את החשבונות שלי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. סיפר, היינו בשבת, אז הרב של הבית כנסת סיפר שהיה פסק בית משפט שבוע שעבר. מה היה הסיפור? היה מאבטח בבית חולים הדסה, בבית חולים סורוקה בבאר שבע. המאבטח הזה היה מסתובב סביב הבית חולים. יום אחד הוא מצא תיק. בתוך התיק היה 85,000 שקל. ניסה לחפש מי זה בעל התיק, שאל, בירר, שם מודעות, אין, יחזיר את זה למשטרה. בא למשטרה, אמר, מצאתי, לא שלי, 85,000 שקל, תנסו, תראו אם תמצאו. אצל המשטרה יש נועלים, עובר איזה כמה חודשים, מנסים לברר מי זה, לא מוצאים אותו, מחזירים לבן אדם שיחזיר להם את זה, אומרים, כך זה שלך. יחזירו לו תיק עם 85,000 שקל, אף אחד לא נגע לו בזה. באה נעלת בית החולים, אומרת, רגע, מי אמר שזה שייך לך?
אתה שכיר שלנו. זה שייך לנו. התווכח עם הנהלת בית חולים. הגיעו לבית משפט. לא יודע כמה זמן זה ערך, אבל השבוע שעבר היה פסק דין. מה הפסק דין? שהנהלת בית חולים צודקת, זה שייך לבית חולים, ואתה צריך עוד לשלם 15,000 שקל שכר טרחה. של עורך דין, של הוצאות משפט. כל מי ששמע את זה, רק מתקומם. לא יכול להיות. מה, אנחנו חיים בסדום? לא יכול להיות. בן אדם מטוב ליבו, מחזיר עבדה. 85,000 שקל. אמור לקבל את זה בעצמו, לפי כל הכללי ההיגיון. זה אמור להיות שלו. מה פתאום שאני שכיר זה הנהלת בית חולים? זה מקום רשות הרבים. אנשים נכנסים ויוצאים. אתה לא מקום פרטי. זה מקום ציבורי. נכון שזה שייך להנהלת בית החולים, אבל זה מקום ציבורי. זה לא מקום פרטי. כל אחד יכול להיכנס. ואז זה הלכה. שזה שייך לו, זה סתם גזל אחד גמור. אבל לעזוב את איפה עמידת סדום, לחייב אותו הוצאות משפט, הבן אדם עשה חסד, עשה השבת עבדה, רצה להחזיר. אתה בא ואומר לו, לא, לא רק לא תחזיר, לא רק זה לא שלך, שזה נגד ההיגיון, נגד השכל הישר, נגד התורה, אלא גם תשלם עוד הוצאות משפט. איפה הגענו? עמידת סדום ועמורה. סדום ועמורה הגענו. למה אני מספר את זה? אמרנו את זה, היה ויכוח קצת הלכה, פה הראינו קצת שולחן ארוך, יש כמה סימנים בשולחן ארוך, כמה גמרות על זה, שזה ברור שזה הלכה שזה שייך לו. איפה הבעיה כשבן אדם מתעקש? לא, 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 לא. בן אדם לא מוכן לקבל מרות של התורה. זה הבעיה. למה בן אדם לא מוכן לקבל את המרות? למה אני בשרירות ליבי אלך? זה הבעיה. אז אתה יכול ללכת נגד ההיגיון, לעשות דברים נגד המציאות, מצדך שכל האנשים יבינו הפוך. אני הבן אדם שמבין, לא מעניין אותי מה הציבור. איך יכול להיות? עכשיו אנחנו יכולים להבין, כשאתה בא לעשות משפט של סדום, כשכל המשפט הוא הפוך מהשכל הישר, שכל העסק של כל הבית משפט זה הפוך מהתורה, איך אתה יכול ללכת אליהם? איך אתה יכול ללכת לבית משפט כשאתה מרים יד בתורת משה, חס ושלום? איך יכול להיות שבן אדם מגיע למקום כזה? כשאין לבן אדם ברירה, אין. אבל כשיש לך ברירה, חס ושלום להגיע למקום כזה. אתה הולך למקום שאתה הולך לגזול את השני, כמעט בכל דרך. איך יכול להיות שבן אדם בשרירות ליבי אלך? אני לא שומע לאף אחד. אני עושה מה שנראה לי. בהפטרה של פרשת השבוע, ניצבים, יש לנו פסוק. כן? פסוק. כתוב בפסוק, בכל צרתם לא צר. הוא מלך פניו ושיעם. באהבתו וחמלתו וגיעלם, וינטלם וינסאם כל ימי העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, בכל צרתם לא צר. כל צרה, אם אתה עושה אותה צרה, לא פרטית, אלא צרה ציבורית, זה צר לא לקדוש ברוך הוא כביכול. ולכן הוא, בכל צרתם לא צר. זה הוא. אז מלך פניו הושיעם, באהבתו וחמלתו וגאלם. זה לא צרה פרטית שלי. אני אף פעם לא מסתכל על צרה בתור צרה פרטית שלי. כל צרה אתה תתפוס אותה ציבורית. כל צרה יכולה חס ושלום לאבד משפחה שלמה. בר בינן. אני מדבר לאבד משפחה שלמה לא גשמית, רוחנית. אדם לא מבין את זה. אתה נכנס לתוך בועה, אבל כל המשפחה שלך הולכת ונאבדת, הולכת ונשחקת. כשמספיק שרואים את האבא כל היום מדבר נגד, כל היום כללות, כל היום כועס, כל היום ככה, הולך כל היום קפוץ, כולו קרה, אני אראה לו מה זה, אני לא ונטר לו. מה אתה חושב? מה הבן לומד? שצריך כל היום ללכת עם הגרופים קמוצים, לא לוותר, ללכת ככה, אינו, איזה חיים יהיה לו. הכרתי פעם משפחה כזאת, הכרתי פעם כזה, כל היום מלחמות, כל היום.
יש לו שתי ילדים, נשארו מבוגרים בבית, לא מתחתנים. לא מצליחים להתחתן, לא הולך להם, לא מצליחים. אחד מסכן התחתן, כבר נהיה בן אדם, הכל בסדר. לא יכולה אישה להחזיק איתו מעמד. היא אומרת, אני לא יכולה להחזיק מעמד, כל היום הוא במלחמות איתי. הוא אין לו מנוחה, כל היום מלחמות, כמו אבא שלו. זה מה שהוא ראה כל החיים בבית, זה מה שהוא למד שצריך לעשות. אז אתה גיבור גדול, יש, אני, אתה רואה, אני, כולם מפחדים ממני. כולם מפחדים ממך, בנו. ומה אתה הרווחת בחיים? מה הרווחת בחיים? זה השאלה. זה הנקודה שצריך להגיע איתנו לראש השנה. אתה מגיע לשופר, התוקים בשופר, השופר זה העיקר של ראש השנה, זה הזמן הכי קריטי בראש השנה. מצוין, תוקים בשופר. מה אתה הרווחת? מה אתה אמור להרוויח בשנה הקרובה? אתה תרוויח חיים טובים? אתה תרוויח שאתה קצת תשנה? אולי אני לא בעל הבית על העולם? אולי יש מישהו קצת למעלה שהוא מסובב את הכל? שהוא עושה את הכל? שהוא נותן לנו הכל? ואם הוא לוקח קצת למישהו, קצת, תמחלו לי על הביטוי, אבל זה הדור שלנו, קצת לוקח לאיזה ילד, קצת שכל, לוקחים לו. קוראים לזה חינוך מיוחד, קוראים לזה רטלין, קוראים לזה מה שתקראו לזה. אנחנו בבית ספר, היה לנו מישהו אחד עם רטלין, עם חינוך מיוחד, או שאנחנו כולנו גדלנו בבית ספר וכל הילדים ברוך השם ילדו לקרוא ולכתוב והיה הכל טוב, ואף אחד לא היה נראה משונה. למה היום יש למעלה מ-25% שהם צריכים טיפול? בכל מיני סוגים, בכל מיני דרכים. מה זה בחינם הקדוש ברוך הוא עושה ככה? אני אגיד לכם למה. כי אבא שלי וסבא שלי, ואני מדבר על אבא וסבא של כולם פה, מעולם לא הלכו לבית משפט לתבוע מישהו. לא היה להם חשבון כזה בכלל. לא היה להם חשבון להוציא ממישהו כסף במרמה. לא היה להם אף פעם חשבון לקחת כסף לא ביושר ממישהו אחר. לא היה להם חשבון לרמות מישהו. ואני אגיד לכם יותר מזה. לרמות מישהו, לא היה להם חשבון. לא עשו את זה. לא היה להם חשבון. לא היה שייך שמישהו ילך לרמות מישהו. מה פתאום? ועמך כולם צדיקים, לא עולם ירשו הארץ. לא היה בעיה. לא היה בעיות, לא היה לילדים בעיות. לא היה לילדים בעיות. היום אם בן אדם מועדם בונה מרפסת, יש לו 15 תלונות מ-16 שכנים. מכל השכנים. כמעט הוא גם צריך לשלוח תלונה. אם הוא לא שולח תלונה, זה נשמע משהו מוזר. לא יכול להיות. הבן אדם בונה, תתרחב, אז מה? מה יש? אתה מגיע לשופר, אתה אומר, אם אני הייתי רוצה להתרחב קצת, אתה מרשה לי? אנחנו בסדר, אני זוכר בילדותי קרה, אבא למישהו לאבא, תחתום לי, אני צריך לבנות, חתם לו, אפילו לא הסתכל על מה הוא חותם, אמרתי לו פעם, אולי יחתימו אותך, שקונים לך את כל הגג שלהם, זה שלהם, שיחתימו, אז מה קרה, מה אני בלב הכי לא משתמש עם הגג, הוא אומר לי, אני בלב הכי לא משתמש עם הגג, הוא אומר, אז יחתימו אותי שמחרתי להם את הגג, שיחתימו. מרוב תמימות, לא היה מפחד שמישהו ירמה אותו, לא היה מאמין שמישהו הולך לרמות אותו. אתה רוצה לבנות בקשה? לא היה לו בכלל חשבון, לא מסע ומתן, לא, עכשיו מה אני עכשיו אישה מסתכל אותך באותיות הקטנות, מה כתבת? היום אתה הולך לשכן, תחתום לי, רגע, אני צריך ללכת לעורך דין שלי, אני צריך לבדוק בעירייה, אני צריך לבדוק בנהלת חשבונות, אני צריך לבדוק. עד שאתה בודק, זה לוקח 15 שנה בדיקות, זה אל תיזל זה. והוא עדיין לא מגיע אליך עם תשובה. לא, זה לא שייך. תן לי שוב הדעת, קצת לבדוק. אדם צריך לעשות חשבון בראש השנה. בכל צרתם לא צר, זה לקדוש ברוך הוא צר. למי צר? זה הבנים שלו. אם אתה יכול לעזור לבנים שלו, איך אתה מעצמך? נהיה אטום לב. לא. כי בשרירות ליבי אלך. נגד מי אתה הולך? היה לנו פעם דין תורה בכולל, תשמעו דין תורה. היה ויכוח בין האברכים לראש כולל. ויכוח. היינו מגיעים 9 בבוקר, היה צריך להגיע 9 בבוקר לכולל. היה הסדר, אם אתה מגיע 9:05, מוסיפים לך כמה דולרים במשכורת. אם אתה מגיע 9:15, יורד לך קצת. אם אתה מגיע 9:30, יורד לך
עכשיו, מה הם עשו? אם אתה מגיע 9.5, בוא נניח סתם מספרים, אתה מקבל 20 דולר תוספת. אם אתה מגיע ב9.25, יורד לך 30 דולר. אם אתה מגיע ב9.5, יורד לך 50 דולר. אז אנחנו אמרנו, זה לא פרופורציה נכונה. אתה לא יכול לבוא לתת לי 20 דולר אם אני מגיע מוקדם, כשאתה רוצה להוריד לי, אתה מוריד לי בלי חשבון. תוריד באותו מינון, באותו סכום, אבל לא בצורה כזאת. גם אם בן אדם אמרתי לא מגיע, קורה שיש אונס. אין אונס. אין אונס. טוב, הלכנו לדין תורה. מי היה הרב של הדין תורה? מרן הרב עובדיה. זה קצת קדוש לברכה. תשמע מרן הרב עובדיה. תשמע מה זה מרן הרב עובדיה, רק תשמע. יושב מרן הרב עובדיה, בא, יושבים, מה אתם רוצים? אבא, יש לנו בעיה בכולל. לא, אתה ראש כולל? כן. אתה אברך מהכולל? כן. דבר, אתה אברך. לא רוצה לתת לראש כולל לדבר. תקשיב טוב, זה מרן הרב עובדיה. תדבר, מה הבעיה? אמרתי לו, הרב, ככה וככה הסיפור, ככה וככה הנושא. הוא מסתכל על הראש כולל, הוא אומר, למה אתה רוצה להוריד להם? אז למה אתה רוצה להוריד להם? תוסיף להם, אל תוריד להם. אחרי זה הוא אמר לראש כולל, תשמע משפט. תשמע משפט, זה משפט חיים שלי. אמר, הם בנים של הקדוש ברוך הוא. אין לקדוש ברוך הוא עוד בנים בעולם. אין. אין. זה הבנים שלו. אתה רוצה להוריד לבנים של הקדוש ברוך הוא כסף? אתה לא מצאת עם מי להתעסק? הוא לא רצה לשמוע אפילו מה הצד שלו. אולי לא אהבה, אמינה. אתה רוצה להוריד לבנים של השם יתברך כסף? איפה אתה הגעת? וזה אתה בא לדין תורה? לא, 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 לך. לחיים טובים על שלום. כל טוב לכם. לא שומע בכלל את הצד שלו. איך יכול להיות? איך יכול להיות? זה בן אדם עם אהבת תורה. הלב שלו פועם תורה. הלב שלו רק מבין את העולם. אתה יכול ללכת למה? מה אתה עכשיו עושה? יש לך פה בנים של השם יתברך. ואתה עכשיו הולך להציק לו? להציק חס ושלום לו? איך יכול להיות? איפה איבדנו את השפיות הדעת שלנו? עכשיו אתה מבין למה אבא שלנו חי רגוע ושלב, והיה לו שלוות נפש ומנוחת הנפש, והיה הולך להתפלל, לא רץ אחרי אף אחד ולא רודף אחרי אף אחד. תבוא לפה, תנסה לראות איך הולך תפילת שחרית. רק מגיע אהובה לציון גואל. אהובה לציון גואל, ברוך השם, הגיע הגאולה כבר. אין זמן, אין זמן, כבוד הרב, אין זמן. זה לחץ. זה יש לנו מנוע בתוך הכיסא, מנוע טורבו בתוך הכיסא, רק לצאת, רק תצא. עכשיו אתה יוצא, פתאום הכל נרגע. המנוע הפסיק לעבוד. אז אתה מבין שזה יצר הרע. למה אתה לא מבין את זה פעם אחת, פעמיים, שלוש, יצר הרע משתה בך? פעם אחת בסדר. אבל פעם שנייה, נו. פעם שלישית, אתה קולט את זה שיצר הרע מבין אותך. מה אתה עושה עכשיו? הולך הביתה. מה אתה שומע חדשות? זה מה שמעניין אותך? היית בתפילה. היית מקבל כל טוב של העולם. מגיע עלינו לשבח, הקדוש ברוך הוא מחלק צ'קים. ככה כתוב הרבנו הארי. הקדוש ברוך הוא מחלק צ'קים. מזכורת. מחלק צ'קים. מחלקים צ'קים, אתה בורח. לפני שמחלקים צ'קים, אתה בורח. תגיד לי, איפה אתה? הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך ברכה, רוצה לתת לך טובה. אתה הולך? אז בן אדם אנוס, בן אדם אין לו ברירה. אין לו ברירה, מה נעשה?